שלום רב לכם, צהריים טובים. אנחנו במבזק מיוחד בעקבות מציאת עצמותיו של החייל הנעדר מג'די חלבי. 7 שנים אחרי שנראה לאחרונה בכפרו דליית אל קרמל, נמצאו עצמותיו של חלבי באזור הכפר. משלחת של ראש אכ"א כבר הודיעה למשפחתו. על קו הטלפון מצטרף אלינו כעת כתבנו יוסי מזרחי, שלום לך. צהריים טובים, אופיר. יוסי, פרטים ראשונים שאתה מביא בעניין הזה. לפני כרבע שעה המשטרה מתירה לפרסום כי עצמותיו של החייל הנהדר מג'די חלבי נמצאו זוהו במכון לרפואה משפטית על ידי בדיקות DNA מול דגימות של בני המשפחה, ונקבע באופן חד משמעי שהממצאים שנמצאו של הגופה באזור הכניסה לאוספיה, אזור ואדי חיק, שייכים אכן לחייל הנהדר מג'די חלבי, ובכך לפחות מבחינת המשפחה בא סוף לפרשייה, לתעלומה שנמשכת מאז חודש מאי 2005, אנחנו מדברים על יותר מ7 שנים. האירוע מתרחש לפני שבועיים באזור, פחות או יותר בו פרצה שריפה באסון הכרמל, ואדי חיק, 150 מטר מהכביש. אדם שעובר שם ככל הנראה עובד קקל, מזהה שרידי אדם שנמצאים שם קרוב מאוד לאחד העצים, צמוד לעץ, ואז הוא מזיק משטרה, משם הפרשייה ממשיכה להתגלגל, הממצאים מובאים לידיעת היחידה המרכזית של מחוז חוף, לידיעת הצבא, ועוברים למכון לרפואה משפטית, ושם בדקו את הממצאים למעלה משבוע, והיום בבוקר משלחת של הצבא בראשות ראש אכ"א, אלוף אורנה ברביבאי, יוצאים לחיפה, נפגשים עם האב נזמי חלבי במקום שבו הוא נוהג להתנדב באגודה למען החייל, נכנסים איתו לחדר סגור, מבשרים לו מה מצאו, מה רמת הוודאות, ולאחר מכן הם נוסעים ביחד לשיירה ארוכה לכיוון כן. הכרמל, ושם הם כבר מודיעים לשאר בני המשפחה. כן, יוסי, הזכרת 7 שנים של חיפושים מאז מאי 2005. אפשר להגיד שכמעט כל אבן באזור הפכו כדי למצוא את עצמותיו של חלבי. איך במקרה מתגלות עצמותיו דווקא לפני שבוע? איך לא הגיעו לשם? זו שאלה טובה שקרה להסביר אותה. אנחנו מדברים על אזור שהוא די הומה, או לפחות היה הומה בזמן אסון הכרמל. היו שם מאות אם לא אלפי אנשים בזמן הזה באותו מקום בו פרצה השריפה, אבל קורה, שטח מאוד גדול, יערות הכרמל זה לא שטח קטן, אנחנו מדברים על עשרות אלפי עצים ולא כולם ניתנים לראות ממקומות מסוימים, יש אזור עם צווח, כן. וזו כנראה אחת הסיבות שהממצאים הוצרו מאוד מאוחר. צריך להגיד, חלק מהאזור שם בכלל נשרף במהלך השריפה הגדולה, הדלקה באסון הכרמל, ומה שלא נשרף הוא עבר לבדיקה. יוסי מזרחי, כתבנו, תודה לך. אנחנו רוצים כעת לשוחח עם פרשננו לענייני צבא וביטחון, רוני דניאל. רוני, פרשה שהעסיקה את צה"ל ב7 השנים האחרונות, תעלומת היעדרות שמסתיימת היום בתוצאה העצובה של מציאת עצמותיו של חלבי. נכון, וכדאי לזכור שאנחנו עדיין לא יודעים מה עלה בגורלו של החייל גיא חבר. ממה שאני מבין, ראש אכ"א אורנה ברביבאי נמצאת עכשיו בבית המשפחה, מוסרת להם את כל מה שהצבא יודע, ומיד אחר כך היא גם תדבר ותספר את כל מה שניתן לפרסם בשלב הזה. אז הממצא שמדובר בגופתו של מג'די חלבי, זכרו לברכה, הממצא הזה הוא ודאי, הוא ברור. מה קורה, אבל מה הראה, או איך קרה, ובאיזה נסיבות הוא מצא את מותו, אלה דברים שנדמה לי שעוד יחלוף זמן עד שאי אפשר ללמוד ממש מה קרה שם. האם, באיזה נסיבות הוא מצא את מותו? נדמה לי זאת שאלה שייקח עוד זמן לברר, וזאת התמונה. אין הרבה דברים שמעבר לזה. והחקירה תימשך ותימשך עד אשר אפשר יהיה אולי למצוא גם את התשובה לשאלה הזאת. כן, רוני, אנחנו מבינים שבשנים האחרונות שוב ושוב הגיעו עדויות כאלה ואחרות, בעיקר מאסירים, צריך לציין, שביקשו באמצעות אותו מידע שהתברר כמידע שקרי אודותיו, בעקבות אותו מידע הם בעצם ביקשו לקבל חנינה. אנחנו מבינים היום שלא אותה פיסת מידע הובילה למציאתו. אני מוכרח להגיד שאני לא בקיא עד כדי כך כמוכם. אני אינני יודע לומר דבר כזה בכזאת ודאות. אני יודע בוודאות לומר שמכאן ואילך צריך יהיה להתחיל לגלגל לאחור וללמוד מה קרה שם.
אומר בחור צעיר, יודעים שהוא קונה איזה פחית שתייה בקיוסק ביישובו באוסטיה, ולפתע פתאום נעלם. מה קרה, מי לקח, באיזה נסיבות? כן, אנחנו ננסה עוד ללמוד פרטים נוספים בהמשך. רוני דניאל, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה לך. אנחנו עוברים כעת אליך, כתבנו יוסי מזרחי, בדליית אל כרמל. שלום עופר, אז לגבי הנסיבות שאנחנו רמזנו להם בהתחלה, צריך להרחיב ולהדביר שמבחינת... כן, אנחנו ננסה לחזור שוב בהמשך ליוסי מזרחי כתבנו. כעת אנחנו פונים אליך, פורת נסר כתבנו, שנמצא גם כן באזור, באזור דלית אל כרמל. פורת, נסכם את מה שאנחנו יודעים עד כה. לפני כשבוע מוצא אדם, ככל הנראה עובד של קק"ל, את עצמותיו של חלבי ביער סמוך למקום שבו הוא נראה לאחרונה, סמוך לאזור דלית אל כרמל. העצמות, אותן שרידי גופה נלקחות בעצם לבדיקה, נלקחות לבדיקה, מזוהות באופן ודאי, והיום מודיע ראש אק"א למשפחתו של חלבי על זיהוי ודאי של בנם, שבמשך שבע שנים, אתה בן שאותם מחפשים במשך שבע שנים. אנחנו כעת מנסים להעביר, לחזור שוב בשידור חי לכתבנו. נזכיר, מאי 2005 נעדר מג'די חלבי, נמצא. אלה התמונות שאנחנו רואים כעת בשידור חי, של תמונות בית משפחתו של מג'די חלבי בדליית אל כרמל, הבית שממנו יצא לפני שבע שנים, במאי 2005, במהלך חופשה צבאית שממנה לא חזר. חלבי, נזכיר, יצא בחזרה לכיוון הבסיס ונעדר מאז. שבע שנים של חיפושים מסתיימים היום כאמור במציאת שרידי גופתו. אנחנו חושבים כעת אליך יוסי מזרחי, כתבנו בבית המשפחה. כן, אופיר, קודם כל נתנצל, יש בערך קפיצה בדלית אל כרמל וזה לא מהיום. לעניין בני המשפחה, כרגע הם עדיין יושבים עם אלוף אורנה ברביבאיר, סיפור שנמשך כבר למעלה משעה לאחר שהיא הגיעה לפה לבשר לאחים ולאם המשפחה מה בדיוק קרה. מבחינת המשטרה, מה שהתחלתי להרחיב קודם, יש חקירה משטרתית מנועלת על ידי היחידה המרכזית של מחוז חוף. כמה כיווני חקירה יש, כולל אירועים פליליים, אבל הסבירות כרגע, צריך להגיד זאת בזהירות, הסבירות היא שלא מדובר באירוע פלילי, אלא באירוע מסוג אחר, ככל הנראה של אירוע האובדני כלשהו, וזה הכיוון העיקרי שנחקר כרגע. אני מעריך שבימים הקרובים יהיו קצת יותר פרטים ויוכלו לקבוע את זה בצורה ודאית יותר, אבל לפי הנסיבות של מציאת הממצאים, דברים שמצאו בזירה, חבלים, אפשר להבין את הכיוון. יוסי מזרחי כתבנו, אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך. כעת אנחנו רוצים לשוחח עם אלעזר שטרן, לשעבר ראש אק"א, מי שהיה ראש אק"א גם בתקופה שבה נעדר חלבי. שלום לך. צהריים טובים. אתה ליווית את כל התהליך הזה, גם את המשפחה וגם את החיפושים מראשית דרכם ועוד בהמשך. אתה שומע כמונו היום על הסוף העצוב הזה. אני שומע על הסוף העצוב, ובמידה מסוימת יש פה סוג של רווחה של התרת הספק. אני חושב שמשפחת חלבי, שמשפחה נהדרת, עברה הרבה מאוד זמנים קשים, אירועים קשים, גם לאחר מכן, כולל אח שנהרג. אני אשים גם את הדברים בפרופורציות. אני חושב שזה עוד טרגדיה במדינת ישראל, שחייל צה"ל שמוצא את מותו, ואני מצטער כמובן שזה לקח כל כך הרבה שנים של תוספת סבל על הסבל בפני עצמו. כן, אנחנו הזכרנו, אתה יודע, לאורך שבע השנים הללו, באמת שנראה היה שמחפשים בכל כיוון אפשרי, משלטים שהופצו ברחבי הארץ, פרס כספי שהוצע על כל מידע, סירים שניסו לנדב מידע שהתברר כשקרי, ובסוף, ממה שאנחנו מבינים, הגופה נמצאה כמעט במקרה. תראה, אני מניח שאת הדברים האלה גם כן יתחקרו, למה לא הגופה לא נמצאה קודם? ולמי הייתה כוונה אולי קצת להקשות על המציאה שלה? כיוון שאני בטוח שאני לא יודע מי,
אני מבין שלפי מה שאתם אומרים זה אולי גם מצדי עצמו, אבל מישהו הקשה עלינו, או רצה להקשות. ואולי לא חיפשנו טוב, אני אמרתי כבר, אני חושב שבתהליכי הפקת הלקחים, גם במקרה הזה, גם צמצום הסבל של המשפחה, היה אתגר, טוב שעכשיו, מאשר אף פעם לא. כן. לזר שטרן לשעבר ראש אקה, תודה לך. נעמה. כעת אנחנו רוצים לשוחח איתך, כתבנו הצבאי ניר דבורי, אתה מביא פרטים נוספים מפרטי החקירה הזו שמסתיימת היום. כן, נגיד רק שאנחנו מסיימים שיחה עכשיו עם ראש אגף כוח אדם בצה"ל, האלופה אורנה ברביבאי, היא יוצאת עכשיו מבית המשפחה ועדכנה אותם בפרטים הידועים לצבא, וצריך להגיד שרבה נסתר על הנגלה בשלב הזה. ידע לומר להם איכן נמצאה הגופה, בנחל חק, הוא נחל שיורד מכיוון נוספיה לכיוון בית אורן, על ידי קבלן קריטת עצים של קרן קיימת לישראל. הוא גם דיווח למשטרה, ומכאן העניין הזה לפני שבועיים מתחיל להתגלגל, מה שאפשר את הגילוי, השריפה בקרמל שחשפה את שרידי העצמות מן הסבך שהיה שם לאורך כל השנים. וכמו שאמר כאן גם לפני אלוף אלעזר שטרן, נבדק האם למישהו היה אינטרס להסתיר את הגופה שלו ושיהיה קשה לגלות אותה. עדיין לא ברור מהן הנסיבות. החקירה הזו היא משותפת להרבה מאוד גורמים, לא רק משטרה, גם שב"כ, גם הצבא היה בתוך העניין הזה, כדי לנסות ולהבין מה עומד מאחורי המוות הזה. ממה שאנחנו מבינים, הלוויה היא מחר, זאת אומרת שאיסוף הממצאים, גם על ידי המעבדה לזיהוי פלילי של המשטרה, גם הנתיחה שבוצעה בשרידים במכון הפתולוגי באבו כביר הוא שלמו. עכשיו צריך לבנות את התמונה הכללית, גם את נסיבות המציאה של הגופה, גם את הנסיבות שמובילות למוות, ויש פה הרבה מאוד סימני שאלה סביב העניין הזה, ועוד מוקדם לומר, יש הרבה ספקולציות, שמענו אותן, השמועות רצות לכל כיוון. צריך להגיד שגם לאחראים על החקירה עדיין לא הכל ברור. ניר דבורי כתבנו, תודה לך, אנחנו ננסה לשוב להתעדכן איתך בהמשך. כעת אנחנו רוצים לשוחח עם רפיק חלבי, קרוב משפחה של מג'די. אנחנו רוצים לשמוע ממך על התחושות ביום הקשה הזה. התחושות הן ברורות מאוד, הרבה מאוד כאב ועצב מצד אחד, מצד שני הקלה כלשהי שסוף סוף נמצאו שרידי גופה של חייל צעיר, איש נהדר, מקסים, אבל כאמור זה עצב מהול בהקלה כלשהי. כן, אין ספק, 7 שנים של חיפושים, אנחנו שומעים, אנחנו כמובן נסייג את זה בכל הזהירות הנדרשת, שלא ברור עדיין, לא ברורה עדיין סיבת מותו. האפשרות של, אחת האפשרויות שעולות כעת היא באמת אפשרות של התאבדות, האם זה משהו במשפחה חשבו עליו לאורך השנים? ב8 השנים האחרונות, כאשר מאז נעלם מג'די, מעולם לא האמינו וחשבו שזה יכול להיות התאבדות. הם כן הבין שהמשטרה וגורמי הביטחון חוקרים בכל הכיוונים. אנחנו מחכים לראות מה תעלה החקירה. גם לאחר, אני לא בטוח שהדוח הפתולוגי יכול לאמת סיבה כלשהי אחרי כל כך הרבה שנים. בכל מקרה, לא, מבחינתנו זה פחות חשוב ברגע הזה, אלא כן זה עניין שיש בו מעורבות חיצונית, כלומר חיסול הרקע פלילי או לאומני ביותו חייל עם מדהים באותו יום. אנחנו פשוט מחכים לדעת מה החקירה תיתן, אבל יש כאן מבוכה וחוסר ידע מוחלט. אלה תשובות, אלה גם שהגיעו למשפחה לא סיפקו את התשובות הנדרשות. נמשיך לחכות. אפיק חלבי, קרוב משפחה, תודה לך על השיחה הזאת. תודה גם לך. אנחנו כעת רוצים לפנות אליך, פורת נסר, כתבנו, אתה נמצא כעת עם מי שמצא אותו קבלן שעבד בעבור קקל, שמצא את שרידי הגופה, פורת. נכון, כאן אפשר לראות איך...
כן, קו הטלפון נקטע, אנחנו ננסה לשוב ולשוחח עם כתבנו בהמשך. אז כאמור, רב הנסתר על הגלוי עדיין, גם 7 שנים אחרי וגם עם איתור העצמות, ניתן להגיד בוודאות שעצמותיו של מג'די חלבי זוהו, שרידי גופתו נמצאו על ידי קבלן כריתת עצים שעבד בעבור קקל ועבר במקום בעקבות השריפה בקרמל, שחשפה בעצם את הסבך שבו ככל הנראה הייתה גופתו של חלבי. החקירה הזו, נזכיר, זו חקירה שהייתה משולבת הרבה מאוד גורמים, משטרה, צהל, שבק, חקירה שבסופו של דבר לא הצליחה להעלות דבר, אבל היום אנחנו מבינים שזיהוי ודאי לאחר מציאת עצמותיו של חלבי לפני כשבוע, יותר משבוע, זוהו בוודאות עצמותיו, וסיבת המוות עדיין לא ברורה. אנחנו כעת שווים אליך, כתבנו יוסי מזרחי, סמוך לבית המשפחה. כן, עופר, אני נמצא סמוך לבית המשפחה. ברגע זה יצא מבית המשפחה ניצב חגי דותן, מפקד מחוז חוף של המשטרה. אני אעביר לו את הטלפון, תוכל לשמוע ממנו פרטים קצת יותר מדויקים על החקירה ואיפה היא נמצאת עכשיו, בבקשה. כן. שלום, כן. אנחנו משוחחים כעת עם חגי, ניצב חגי דותן, מפקד מחוז הצפון במשטרה. עדכן אותנו, אתם לקחתם חלק גדול בחקירה הזו. עדכן אותנו בבקשה בפרטים. אנחנו לא לקחנו חלק, אלא אנחנו עכשיו, מעכשיו אנחנו לוקחים חלק בחקירה הזאת. כמובן שהאירוע היה לפני 7.5 שנים, ואיפה שמצאנו את שרידי הגופה, אז האירוע התקיים כנראה שם, האירוע היה שם, קרה שם, ומה שאנחנו מתחילים עכשיו לעשות זה לפתוח בחקירה מאוד ארוכה, אני חושב, כי 7.5 שנים שעברו בטח לא הועילו לשמירת הזירה. כן, עדכן אותנו לפחות אבל במעט הממצאים שכן הצלחתם למצוא שם במקום, האם אתם מצליחים כבר להבין כיוון מסוים שאליו זה מצביע? לא, בהחלט לא, אין ממצאים חד משמעיים. אנחנו רק היום קיבלנו בעברת הבדיקה של ה-DNA, מצאנו התאמה בין השרידים שנמצאו בזירה לבין ה-DNA שנלקח מהמשפחה, ולכן זה רק כמה שעות, וזה יהיה חסר אחרת מצדי להגיד לאיזה כיוון החקירה הזאת הולכת. כן. ניצב חגי דותן, מפקד מחוז הצפון ומשטרה, תודה לך על השיחה הזו. אנחנו עוברים כעת אליך, כתבנו פורת נסר, אנחנו מנסים שוב לשוחח בעזרתך עם מי שמצא את שרידי הגופה. כן, אנחנו, כפי שהזכרנו, נמצאים באזור של המזבלה באוסטריה, זה אזור שגם הוא סבל מאוד מצריפה שהייתה בקרמל, וככל הנראה, עופר, זו הסיבה שהאזור הזה נחשף, איפה שמצאו את השלד, או מה שנשאר מהשלד, זה ממש נחשף, ואותו יערן, אותו קבלן שעבד עם קקל, הגיע לפני כמה ימים, לפני כמה שבועות למקום, על מנת להמשיך בעבודת החשיפה, ועל מנת לעזור בשילת איזה כביש בדרך למזבלה, ואז כפי שאנחנו מבינים ממנו, הוא הבחין באותו שלד, וכפי שאנחנו מבינים ממנו, הוא מצא שלד, מה שנשאר מהשלד הזה, וגם חולצה שרופה, וזה נמצא על ידי כרגע, אברהים קוזי, תושב דליה, אם אתה רוצה לשאול אותו שאלות. כמובן, כמובן. הלו. שלום לך. ברכה. ספר לנו קצת מה, כיצד בכלל הגעת למצוא שם את שרידי הגופה, מה עשיתם שם, מה היו העבודות שביצעתם שם, וכיצד הבנתם שאולי מדובר בשרידי הגופה הזו? כן, היינו עובדים עם קרן קיימת, קרן קיימת, קריסת עצים בשריפה של קרמל. ובזמן העבודה שירדנו לתוך הוואדי למשוך כמה עצים לקריסה, אז מצאנו את הגופה מול העיניים, תלויה על העץ. כן. זה מה שמצאנו. תודה לך, רעים קורזי. אנחנו מסיימים כאן את המשדר המיוחד הזה. עדכונים נוספים בהרחבה על מציאת שרידי גופתו של מג'די חלבי במהדורה ראשונה ב4:45, ובהמשך ב6, ובמהדורה המרכזית. להתראות.